שומע קטע? נו? אתמול אני מגיע לישראכרט לבקש הלוואה. נו? תור של 30 אריות. וואל. אריה מגבעתיים, אריה מאילת, אריה מיהוד. כולם מקבלים הלוואה, אבל לי לא נותנים. וואל. חזרתי עם הזנף בין הרגליים. הוא לא קיבל. אתם יכולים. הלוואות לכולם, זה ישראכרט. לא משנה באיזה בנק אתם או איזה כרטיס אשראי יש לכם, לפרטים מול הלוואה באישור מיידי, חייגו כוכבית 6660 עד 40,000 שקלים. ישראכרט, להנות מהחיים.